שלום חבר'ה, אז היום אני מראה פרק והוא מוקדש לבנות דודות האהובות שלי וזה הלואוין, אז תתכוננו לכבודכם. הם רצו שאני אעשה פרק מיוחד, אז אני אז פרק המיוחד זה של הבית הרדוף ו זה פרק הלואוין. בואו נתחיל. היי, אתה לא משתחרר מהלול. אתה בטח צריך בקבוק חלב קטנצ'יק. טוב. הנה קטנצ'יק. רצית בקבוק חלב, חבר. מי. גם אתם צריכים. טוב, אני צריכה לצאת. מה את עושה, אמא? שום דבר, אני יוצאת לסידורים. אבל, תחזרי לישון. צריך להביא דברים. שליח יבוא עכשיו. הוא כבר הגיע. הכיסאות שהזמנתי למעלית. היינו קטנים? היינו לוקחים את הידיים, ככה היינו מסתובבים הכי מהר. עוד אחד. או, הנה, הוא הביא עוד אחד. בוא קטן. שלום. דעת איפה? אפשר להתחבא. כן, נסיכה. למזלי. נסחפת, אני מרגישה ש הכל נכנס לבטן. הנה הקרה שלנו. איפה החתן? איפה החתן? כנראה. כן, תקום. טוב, מה אכפת לי? אני יותר גדולה ממנה. מה זה? אני לא מאמין. אשתי, בואי. אני מרגיש שאני עוזב. לא בא לי, לא זה. תצילי אותה. אני אחר כך. אבל מה איתך? אני אהיה בסדר. בואי. אני סחפה לך. שמים ידיים פה. שימו אותה כאן.
בעלי, אני לא יכול. בעלי. היא תישאר כאן. אני אציל אותך. אני אעניק את זה לה. בלי, אתה לא יכול להיות במים. אנחנו חייבים עזרה. אי, אתה מכוער. מקרי חירום. עזרה, מישהו. אני לא אשרוד. בלי. היי סרטן. מה זה? מה קרה? סרטן הזה. וואו. ציל אותך בעלי. אני מרגיש יותר טוב. בוא. עכשיו זמן לטפל בה. מהר, יש לך כוח לשחות? בואי על הגב שלי. שחה. אני מהיר. היא נראית לך חיה בכלל? כן. היא נושמת. מהר? מה קרה כאן? את טבעת ואז מצאנו אותך ו... הילדים שלי! מה איתם? אני צריכה לשמור עליהם. יש לך בעל? בטח! אבל 14 ילדים, אז את נאבדת. כן, הלכתי לים ואז בא איזה מישהו חצוף ודחף אותי לשם ושרדתי ואז מישהי חשבה שאני מתה ואז היא זרקה אותי פשוט לים. הנה בואי. לא יודעת ועוד מה קרה? תקשיבי, אנחנו עצרנו אותך. כן, אני יודעת. מה קרה לכם? זה סיפור ארוך. היינו חייבים לעזוב. הכל. ואז אמרתי לבעלי שאני לא יכולה יותר להישאר באי הזה. והוא אמר לי שהוא לא יכול יותר. ואז הגענו למחלטה שאנחנו צריכים לעזוב. פשוט קפצנו למים. ומה שקרה זה שהגענו אליי. וככה זה הפך לבית שלנו. וואו. ממש עצוב. ומה קרה? אנחנו כבר זקנים וקשה לחזור. אבל מה עם הילדים שלי? איך אני אחזור אליהם? וואו. תפסתי. תודה. מה אני אעשה? מה לעשות? כן. אני... שנאבדתי כאן. אני לא יודעת איך לחזור. את צעירה. האי זה הבית שלנו, הבנו. את חייבת לחזור הביתה, אין לך ברירה. צודקת. לנו יש טלפונים. איפה? לא אמרנו לאף אחד. נשמור על קשר? קודם רק נחליף מספרים. טוב, שוטי לך. אני אלך. נתראה פעם הבאה. רגע. את מוכרת לי. היינו בגן? כן, את. החברה שלי מהגן. יותר נכון, הגננת החברה מהגן. מיד טוב לראות אותך. תחזרי. יבואו לכאן פולשים, אנחנו נתחבא. בואי. את חייבת לרוץ. טוב. זה לדרך. מהר. צריכה לרוץ. רוצי.
יבואו פולשים. כן, את חייבת לרוץ, אני אוהבת אותך. אני ארוץ. אנחנו נמצא מקום שינה. להתראות. להתראות. להתראות, מיה. חזרה. את לא אמורה להיות כאן. אני יודעת, אני אלך פשוט. בבקשה, יש משהו? אני לא מוצא שום דבר על הקוקוס הזה. זה שייך. אני יודעת. אני אפצה אותך שאני לא אמורה להיות כאן. איך? אני צריך זרע אננס מטופש. אתה תבטיח לי שאתה עם הקוקוס. טוב. אנחנו מלון לאונרדו קלאב, הכל כלול. כן, צריך להזכיר חדר. אוקיי, למה? הלכתי לאיבוד וכבר מאוחר, אז... אנחנו ניתן לך חינם, הכל. אני צריכה לעדכן בעלי. יש לך טלפון לך? מצטערת. בואי, בואי, אל תצטערי. לנו יש הכל כאן, הנה. לא נכון כלום, יאללה, בואי, אה? טוב, אני אתקשר אליו רק רגע. לא? אשתך תהיה כאן כי עצר מאוחר. יש לכם אוזניה קטנה ואי אפשר לומר על הכוחות? היא מצחיקה. כן. טוב, בואי בואי, ניתן החדר חינם. הוא כבר פתוח בשבילך, פתחנו מקרה חירום, אז להתראות. שכחתי את התיק שלי בקומה אחת. תבדקי איפה התיק שלך, זה החדר הזה. מה הזכרת חדר? כן. בבקשה. וואו, תיק שלי, ייי. עד מתי? עד רבע לחמש אפשר לאסוף אותם? לא, עד רבע, עדיין נסגר את הפרס. הוא לקח את זה. אני שומרת על התינוק. טוב, נקרא לאיש הזה. אז הוא בא לקחת ונשען פה קצת. הנה ביי, ביי. איך את נראית סובלת? אני יודע. כמו דודו. שלום אלה. שלום. חיפשתי אותך. בואי שבי. אז אני לא הבנתי איפה את עד שהאישה התקשרה. כן, אני יודעת. איזה כיף שחזר, צודק. את יודעת מה? אוקיי, כבר. עשר שקל, זה תהילה. זה מקרר עוד לא מוכן? בואי.
יש את כל הכסף? בטח. טוב, מי נקדמה? ממש. בסוף מה יהיה לך? יהיה לך פה גיבלת כזאת קטנה מהשומנים שנאספים והשרירים נהיים רכים. את חייבת